כל המושבים. לצידי אורי מוסטקי, אני רם סופר, ויחד אנחנו מנהלים מוזיקלית את המקהלה הזאת, שזה קצת נדיר בנוף המקומי, ואנחנו נהנים מזה מאוד. לערב הזה, קודם כל, תודה גדולה לרונן על ההזמנה ולאופרה. כיף גדול ומרגש להיות פה, ולפני כמה חודשים רונן הרים לי טלפון והזמין אותנו לערב הזה, וממש כמה ימים אחר כך יצא לי לפגוש את אופרה, בלי קשר, לא הכרנו לפני כן. אורי ואני היינו בבית הספר שבו היא עובדת. מדי פעם אנחנו חוטאים גם בהנחלת הזמר לדור הצעיר. ונכנס אליה למשרד, ומתחילים לדבר, והיא אומרת לי שהיא שרה במקהלה, ואמרתי איזה יופי, ואיפה זה, ומי המנצח? אוי, רונן, אנחנו מכירים אותו, איזה כיף, ואיזה מקהלה, וצור יגאל, איזה יופי, אנחנו באים אליכם לכנס, לשרים לידי. אומרת לי, לידי שלי. אז נורא התרגשתי ונורא שמחתי על ההזמנה הזו. אז אנחנו שמחים להיות פה, ואנחנו נפתח עם שיר שנקרא שמש עולה, הלחן צרפתי של מישל פוגן, והמילים בעברית של טלמה אליגון. אצל האורן, בלכות שבעה מילים ברורה, שיחי המושיקה ברותם, מילים יפות כל כך, מילים שלא אשכח. עצי שקט בלובד של פריחה, וכביש רצוף בהר, מוליך אל הזריחה. עצי שקט בדרך אל עירי, שמסתתרת לה. שמש עולה בצבעי הדבש, המסלולה שירתו של מחר חדש. רוח סורן מחלפו ילד צוחק כי נולד לשיר. עצי שקט בצל האורן, ובושם רקפות ברוח, עכשיו צונן שכלב בוגר, בעצם פערים, ואת השירים. עצי שקט בלובן אגדה, עירי בתוך ההר, לימדתיקה סודה. עצי שקט לכינו מקהלה, בכל שבעי הם עצי שקט לכינו מקהלה, בכל שבעי הם התחלנו בצרפת ואנחנו עוברים לספרד. השיר הבא הוא התרגעות, רומנסה ספרדית, במקור המילים בלדינו, מילים בעברית של יהודה קרני, וזו אולי ההזדמנות להזמין אתכם ב-23 ביולי, עוד חודש, מתקיים ערב בסימן לדינו בקרדו של משפחת עבור במושב נאיה. מי שלא מכיר, אז מומלץ לכל חובבי הזמר להכיר. בבוסטן הזה פעם בחודש יש ערבי זמר, לעשות חברות זמר מכל הארץ. מאוד מומלץ להגיע, כניסה
בעלות של 20 שקלים, אני חושב, נורא נורא נחמד שם, אווירה מאוד מיוחדת. התרגלות. השיר הבא שלנו התפרסם בביצוע של דורית ראובני, בית בקצה הקשת, המילים של עידית חכמוביץ' והלחן של אורי הרפז מהפרברים. אתמול למחר אני עוברת בשבילים שעליהם הלכו הוריי, בחלום שהם חזו ביד נסתרת, נשתלים ניגונים בתוך שיריי. איך לשיר היום מרצים שירי מולדת, הדרכים אינן הולכות בחזרה, איך לומר אהבה שלא נמדדת, מנשמת אדמה עד לב שמיים. בית בקצה הקשת ושתי יונים לשחקות הקרבות, את זה הבית בקצה הקשת, גם אם אלך בקצה העולם גם אם אחזור. בית בקצה הקשת ושתי יונים לשחקות הקרבות, את זה הבית בקצה הקשת, גם אם אלך לקצה העולם גם אם אחזור. יכולתי אין הייתי מבקשת, אל תלכי אליי בלעדיי, אל תלכי כל כך רחוק אני לא חשת, תני לי רק לאחוז בשתי ידיי. ציור ההקפות אשר בסלע, יציאה ריקה מקצה הבית, שאתה תחלוק כמעט בנגע, ונשאר
בית, בקצה הגשם, ושתי יונים משחקות על קרקעות. זה הבית, בקצה הגשם, לאבימלך בקצה עולם דוד יחזור. בית, בקצה הגשם, ושתי יונים משחקות על קרקעות. זה הבית, בקצה הגשם, לאבימלך בקצה עולם תמיד יחזור. זה הבית, בקצה הגשם, לאבימלך בקצה עולם תמיד יחזור. לאבימלך בקצה עולם תמיד יחזור. לעבוד קצת על רפרטואר מפרי עטו של אהוד מנור במלאת עשור לפטירתו, והשיר הבא שאנחנו נשיר הוא שיר חדש למקהלה. בעצם זה הפעם הראשונה, ביצוע בכורה עולמי של העיבוד הזה, העיבוד כתב אבישי חביב, והשיר נקרא עלינו ועלו עלינו, לחן של אפרים שלי ואלון אריאצ'יק, למילים של אהוד מנור, ויש שם בית מאוד יפה. אני לא יודע אם יצא לכם, מי שיסתכל היום כששקעה השמש יכול היה לראות את הירח שלצידו כוכב נוגה ומעליהם סוגר משולש צדק. שמתם לב? מי שלא, כשתצאו החוצה תסתכלו, אולי אנחנו רואים את זה. ואהוד מנור כתב שיפול כוכב אחד עכשיו עלינו ועלו עלינו, שיזכיר לכולנו להביע עוד פעם משאלה, שישלח ירח את קרניו עלינו ועלו עלינו, שיבעיר את הזרם בעורקנו באש אהבה גדולה. עלינו ועל עולנו, שיזכיר לכולנו להביע את המשאלה
עלינו ועל עולנו, שיביא את הנאורים. ויש אהבה גדולה. הלוואי, הלוואי בימי חיי. עלינו ועל עולנו, ועל כולם. הלוואי, הלוואי, הלוואי בימי חיי. הלוואי בימי חיי. לפני השיר האחרון, אנחנו שוב נגיד תודה למארחים. שלומי, אני לא שומר, אז אני יכול להגיד לך שהכיבוד היה וכמובן צריכים לראות פה את שלומי עם החבורה ואת נועה, אף פעם לא נפגשנו, אבל צריכים לפגוש. והשיר האחרון שנבצע הוא גם של אהוד מנור בלחן של נורית הירש, אין דבר. רונן ביקש ממני להגיד שלא לקום בסיום כי יש לו דבר. לפעמים השמש לא מאיר, בענן של גשם הוא מסתיר. אך פתאום מופיע איזה שיר, שר לי ומודיע ומזהיר. אם קשה ללכת אין דבר, כל שעה עוזרת אין דבר, אל תביט למעלה, לך ישר, כי בסוף הלילה יש מחר. לפעמים נוח הוא מרגיז, לפעמים נוח להגיז, אך פתאום מופיע שיר עליז, שר לי ומודיע ומכריז. אם קשה ללכת אין דבר, כל שעה עוזרת אין דבר, אל תביט למעלה, לך ישר, כי בסוף הלילה יש מחר. בעצם בא והולך לו, בא והולך לו, לא נשאר. נביא קצב הולך לו, אין דבר, אם נשמע זה עבר. מיואש
מצב הרוח תגמול